אני רועי נבון, מנכ"ל JP Morgan ישראל, בחרתי לשים את הפריפריה במרכז העסקים על ידי הבאת JP Morgan, לתמוך ביוניסטרים ואת כל הבנקאים שלנו להיות מנטורים של החניכים. אני קורא גם לכם לשים את הפריפריה במרכז העסקים שלכם. אני אהיה בתחרות יזם השנה 2017 של יוניסטרים, מחכה לראות גם אתכם.